הדעה זה כוח ההבדלה. זה יודע להבדיל בין טוב לרע. אם לא, זה לא דעת. כי כל הזמן באים אליי אנשים שאתה לא יכול לעזור להם, אנשים שאין להם שלום בית. אין לו דעת, מה תעזור לו? יש אחד שלא דעת בכלל, אין מה לעשות איתו. אחד שלא דעת, אבל יודע שחסר לו דעת, זה כבר מצב טוב. אז הוא מוכן לבקש את חוננו מתחכמה ומדעת. אז הדבר הראשון, החוכמה הראשונה שאתה צריך לבקש מהשם, שיזכה להכיר את השם ברך, לדעת אותו, כי זה התכלית. החוכמה השנייה, לדעת שאין עוד מלבדו, ואין מי שיכול להטיב לך או להרע לך, אם לא בגזרת הבורא. אז אנשים נכשלים כל היום לדבר על זה, ולפחד מזה, מי שיכול לגוע לך בכסף שלך, במה שמגיע לך. עוד חוכמה, חוכמה שלישית, לדעת שאין לנו כוח להתגבר על יצרנו, בלי עזרתו יתברך. כשאדם רואה שיש לו משהו לעשות בעבודת השם, הוא רואה שאין לו כוח, הוא יתפלל. למה אדם לא עודף את עצמו ומפיל את עצמו? כי הוא חושב שיש לו כוח להתגבר, והוא מאשים את עצמו, למה לא התגברתי? אין לך כוח להתגבר העצה שלך, אין לך כוח. העצה היחידה שלך זה תפילה. הבינה זה להבין שכל הכישלונות והנפילות, כדי שנראה את אפסיותנו, שאנחנו כלום בלי תפילה, שאנחנו כלום, אנחנו אפסים בלי תפילה.